יש איזה רב אחד, עכשיו היה במיאמי, קשרו אליי במיאמי, שוב זה מיאמי, זה בכדור הארץ, באמריקה, נעשה, לא, באמריקה, שם, התקשרו אליי משם, הגיע להם איזה רב אחד בארץ ישראל, נתן להם שיעור, אמר להם, מי שמניח תפילין של רשי, של רבנו תם, אחד אחרי שני, לא רק שלא יצא את החובה, וקלקל על פי אסון, ומה שמרן עושה, מרן קלקל, הרס, איך הדיבר? קשרו אליי, מסכנים, בעלי בתים פשוטים, עשירים גדולים, קשרו אליי, שאלו אותי, הרב, זה נכון? הם מניחים תפילין של רש"י, ורבנו אותם אחד אחרי שני, כמו שמרן נהג, כמו שמרן הנהיג, לפני אשר יושב ביתך, לפני יובל לציון, הרב מניח תפילין של רבנו אותם, ככה זה. מה עניתי להם? תשמעו, רבי אפרים הכהן, היה ראש המקובלים? כן. יש לנו מישהו גדול ממנו בקבלה? רבני פרת יוסף, היו מקובלים? כולם. חמצורים, זה חמצור עדה, זה חמצור עדה, גדולים בקבלה גם כן, לא רק בפשט. והם הסכים עם הרב הפסק הזה. הרב כותב שהסכים איתי, אלוף נעוריי, הגאון רבי אפרים הכהן, הסכים איתו, שיניחו תפילין של רש"י ורבנותם בזה אחר זה. כי אם מניחים ביחד, למטה, ביד, זה יורד למטה. יורד למטה, אומרים, סומכים על הגרע. אבל לפי פשט הדברים, צריך שיהיה מקום שבשר תופח. אם זה יורד למטה, לא יוצא את החובה. בראש, לפעמים יקל, זה תפילים גדולות קצת יותר, לא יוצא את החובה. לכם מניחים, אחד אחרי שני. למה הם שתקו לו? למה אחד מפרים הכהן שהגדול המקובלים? בוא לה, בסדר, אני מסכים איתך, בכלל גם לה, שאין תפילים קטנות וכנצה וזה, יניחו אחד אחרי שני. אם אתה אומר שלפי הכוונה הוא מקלקל יותר, אז איך מקלקל יותר? לא כל אחד שמדבר שטויות צריכים לשמוע בקולו. בסדר? אמר, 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 בדיל ויעבור, לא צריך לשמוע בקולו. אמרתי להם, לא תשמעו לו, לא טובה אליו, לא תשמע בקולו. איך אדם יוצא ככה, באיזה קלות נגד גדול הדור? מה, הוא חבר שלך גדול הדור? הוא חברותו שלך גדול הדור? אתה חולק עליו ככה. אלה גדולי הדור שלנו, הספרדים, רבי עזרעתי, אחרי מקום עדס, כל הבני פרת יוסף היא גדולי הדור שלנו. צריך לצמד את דבריהם. לכן, להניח תפילין של רש"י אמר אותם, בזה אחר זה. ברוך אדוננו, אמן ואמן.